אישי הצעיר. אני שלב חלף, באתי עוד מלטביה כדי לפגוש אותך, הרב הקדוש. לא היית חייב, יש תלמידי חכמים טובים מלטביה. הם במקרה גם היו תלמידים שלי, אבל מה? אבל לא באתי רק בשביל השאלה, באתי גם לפגוש אותך, הרב הקדוש, הרמב"ם. הרמב"ם? מה אמרתי? אני הרמב"ם. רבי משה בן נחמן. מה נחמן? אני רבי משה בן נחמן, אבל אל תדאג, אישי הצעיר. גם אני פילוסוף, גם אני תלמיד חכם, גם אני רופא מלומד וגדול, פילוסוף, אסטרונום. אז מה ההבדל ביניכם? בוא אני אוכיח לך שאני הכי גדול. בואי. לא יודע, בטיח, לא היית צריך. ברור שאני צריך. אני אוכיח לך שאני יותר טוב מהרמב"ם בקיבול אורחים. יש לך סכן משהו לחתוך את הרמב"ם, כל הבטיח. בסדר, אז ספר לי קצת הספרים משהו כבוד הרמב"ם. הרמב"ם בנון, הייתי בטוח. צודק, הרמב"ם. אז יש לך ספרים משהו, הוצאת הרמב"ם. בנון. יש לי ספרים טובים. אבל לא סופרים ספר לפי כמה שהוא טוב, אלא לפי כמה שהוא מפורסם, אז לא. אבל יש לי פירושים למשנה, לתלמוד ולתורה. טובים, כולם מכירים. אתה מלך נניח, אתה מכיר? ברור, היינו ביחד בוויכוח בברצלונה. התווכחנו על מה האמיתי, הנצרות או היהדות. פרקטיו. בום. קיבלתי מכתב מהמלך. אני כל כך מפורסם. אתה רוצה לקרוא אותו עכשיו? קראת אותו לפני כן משהו? לא קראתי. אני נותן לך את זה עכשיו פעם ראשונה. יש לו כיוון מאוד גדול. לכבוד הרמב"ן, על השתתפותך בוויכוח ברצלונה ועל פירוק הכנסיות, אתה מגורש, סימן קריאה. מה? אתה מגורש. אני מגורש? תראה לי אם יש לך חתימה של המלך הזה. הנה. זלאטן! כל כך מרושע. לאן אני אלך? מה זה? קיבלת דבר משהו. אתה יכול ללכת לפריז. חודש חינם ריקודי עם? לא, אבל אי אפשר. הם שרפו את התלמוד. לא סתם תלמוד, עם פירוש שלי. אז מה אבל? ריקודי עם זה אחלה של דבר. לא, אני צריך ללכת לארץ ישראל. הרמב"ם לא היה שם. אתה יודע כמה מצויות צלב היו שם? כמה? מה השתגעת? 5? אבל הרמב"ם היה? לא. אבל מצויות צלב. חיית, אתה יודע לא, שם? לארץ ישראל. אבל כמה זמן עוד אפשר לחכות, רק זה הרמב"ם הגדול והקדוש, כל יום אנחנו מחכים לו. תאמין לי, גם אני עוד כבר מזמן מחכה לבוש של מורנו הרמב"ם הגדול. אולי זה שלום עליכם, שלום עליכם. אני ובני דוסי מחכים כבר מזמן לפגושך. בואו נשגד את הארץ, או שאתם נשב. לא. תלמדו, מה לא? לא אמור להיות קצת יהודים בארץ הזאת. כולל אתכם. ראיתי בערך 2. מאז שהממלוכים הגיעו והעיפו את כולנו, נשארנו רק אני, יוסי ובני דוסי בן עיון הגדול. הענק, חביב. והצנוע. זה ענק. זה לא אותו דבר. כן. טוב, אנחנו כבר מזמן מחכים לבואך, הרמב"ם הגדול. הרמב"ם? הרמב"ם? אתה חושב שאני הרמב"ם? בטח, אני רק הרמב"ם? מה, אני הרמב"ם?